גמרת. יאללה. רצחת, הלכה לאיבוד. אוי, צריך לסגור את זה, את הכלוב. כדי לחנוק אותה. בביס. מי? נחש נראה לי, לא? אחלה צ'רלי שבעולם. הוא בביס. בסדר, קורה. צ'רלי. קורה. יעבור לו. שחזיר את את הבית שלה. תודה. לא אתה מדי גדול בשבילה? לא. בטוח? תראה, היא ענקית. כן, אבל זכר מדי גדול בשבילה. לא, תעשי את הפתח כיוון... כן. טוב, החודה מתה. פצוע, אה? אתה מלא גדול בשבילה, תראה את האורבית. אין מצב. תראה את האורבית. אין מצב. היא ענקית. הוא ייכנס כמו בובה. פשוט ענקית. לא, אתה זכר ענקית. לא, לא ייכנס כמו בובה. דקי. אני אשתביס עליהם פצו. זה אני. קיבל ביס.
הוא פצוע. אה? אנחנו מפריעים לה. לא. אנחנו לא מפריעים. מסתכלים. רוצח, צ'אר הזה. תוך שנייה, רוצח אותה. אני אוהב את צ'ארלי. אין מספיק זיכרון שאתה מצלם. יש לו. אתה לא יכול להביא את זה לוואטסאפ. לא. אז מה אתה עושה מוסר, עם הסרטון? באתי לגע. אני מכניס את זה ליוטיוב. עם מוזיקה. זה מה פלאפון שלך אתה לא יכול? כי הוא מתנתק באמצע. אז לכי לישון, אני אתן לך את הטלפון אחר כך. פוקסי אף פעם לא אכלה בתוך מים. לא. הוא יודע יותר טוב לחנות מאשר פוקסי. כן. הוא פשוט מרים את החלדה, בתוך שנייה הוא אוכל את הפנים שלה, בתוך שנייה הוא מגלגל אותה. נכון. פוקסי לא היה עושה כזה דבר, אני לא הייתה עושה כזה דבר. לא. הנה, תראה, הוא מועך אותה, את החודה עכשיו. מוכשר. הוא חמוד. קובע בס כנראה. רוצח את החליבות. זה מה שקורה, הורגים את הילדים. Sí, usted.
הוא מאוד מוכשר. עכשיו הוא נכנס. החודן נכנס כמו בטטלה. כן, אני אשים, אל תדאגי. מעניין, נכון? קבל נשיכה של הבועה, אין לך דם, חבל הזמן, נשיכה. אם בואי, אם תנשוך אותך, יהיה לך כאבי תופת. מי? של הבועה? כן. יהיה לי דם, ולא כאבי תופת. יהיה לך דם, יש לה שיניים. יש לו. ראית איך החולדה יצא לה דם? כן, וגם אצלו. איפה? הוא צד... הוא גם חטף ביס, נראה לי. כן? נראה לי שהוא חטף. קורה. לא, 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 את עשי, אין לי אור. אין לי אור. צ'יפס, אין לי אור. תודה. תפתח פה. אתה עושה את הקינאים במים. לא נורא, נחליף. יש גם דם במים. איזה בועה יש לנו. חנק אותו, אתה אמרת. ראית? כן, כמו שהיא הרגעה את הילדים שלה, הוא גם... כן, מגיע לה. הוא עוד איך מגיע לה. אחרי הילדים שלה. במקום לדאוג להם. אמא רעה. כן, היא עשתה חרה. לא נורא. במים. לא נורא. צריך להחליף את המים, אני אומר. שאלה מתוקה. טוב, טוב. סגור העניין. טוב, איתמה. יש הרבה מים, הרבה דם במים. את חושב שהוא לא יכול? איזה פשע יורחם, איך זה... יש לך כמה לא נשמע.
הפה שלו. הוא רעב. הוא מספיק לשבוע. בוגרים הוא אחר. לא, אבל לא זכר. לא, אתה זכר מדי גדול. זכר לא, עוד מעט. נגיע לזה גם. בלופ. הצליחה, לא הצליח. עכשיו עשו רגעת בה. ומיים. וואי, היא עשתה. במיים. אין רע. איזה צייתו. סגור את זה. שקוי, תמיד. 20 דקות. 20. סגור.